מה קורה צופים צפות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'יטי והכירו, זה השיומי רדמי נוט 4, מכשיר הדגל של שיומי לשוק הביניים. אז האם הוא שווה משהו? אנו נתחיל את הסקירה עם השינוי הנגלה לעין הראשון במכשיר, העיצוב. המכשיר מעוצב יפה מאוד, גוף מתכתי, חוטי ויפה, נוח לאחיזה ממושכת. המכשיר הוא אחד המכשירים היפים לקטגוריה ובכלל הוא סמארטפון נאה מאוד. עם זאת, בשל גוף המתכת של המכשיר, הוא נשרד בקלות יחסית. בחלק האחורי של המכשיר ישנו קורא טביעות אצבע איכותי שעובד מהר וכך גורם לנו לרצות להשתמש בו. מלפנים למכשיר ישנו מסך גדול 5.5 אינץ' מסוג IPS וברזולוציה של 1920x1080 אשר נחשבת נמוכה יחסית, אך לתג המחיר של המכשיר היא הסטנדרט. עם זאת, המסך נראה טוב מאוד ובהחלט המסך טוב לקטגוריה. מבחינת מפרט, המכשיר כולל מעבד של חברת מדיאטק MT6797 אשר רץ במהירות של 2100 מגה-הרץ, קצת המאיץ הגרפי מעליתי 880 אשר נותנים ביצועים טובים יחדיו. המכשיר מצויד גם ב3GB של רם ו64 ג'יגבייט של אחסון, עם אפשרות הרחבה עם כרטיס זיכרון. סך הכל, ביצועי המכשיר מעולים, ואפליקציות רצות על המכשיר ללא שום בעיה, בגלל משחקים המכשיר לא עושה בעיות. רק אם אתם משחקים משחקים כבדים מאוד, אולי תתקלו במעט לאגים. אך לרוב האנשים, אשר סמארטפון משמש עבורם למכשיר תקשורת ומדיה, המכשיר הוא מעולה ולא תרגישו בשום חיסרון מבחינת ביצועים. בגלל המכשיר נמצאת מצלמת 13 מגה פיקסל, בעלת שני לדים ומפתח תצ"ם של 2.0, אשר נותנת ביצועים טובים ותמונות יפות יחסית. מבחינת צילום וידאו, המצלמה היא באיכות של 1080p בלבד וב-30 פרימים לשנייה. כך שהמצלמה אומנם לא מהמצלמות הטובות ביותר בעולם הסמארטפונים, אך בקטגוריית המכשירים הזולים, המצלמה טובה ומספקת לצילום לרשתות חברתיות כמו וואטסאפ, פייסבוק וכדומה. המצלמה הקדמית אשר מצלמת ב-5 מגה פיקסל, תיתן לכם תמונות סלפי טובות אשר יספקו את עולם הרשתות החברתיות, ללא שום ספק. מבחינת גודל הסוללה, הסוללה בנפח של 4100 מיליאמפר אשר מספקת ליום שלם של עבודה ואף לשימוש קל יותר למעט יותר. ולסיכום, השיומי רדמי נוט 4 הוא סמארטפון לשוק הביניים שמשדר יוקרה כבר מהעיצוב, ואף מגיע עם ביצועים לא רעים בכלל. לרוב האנשים אשר הסמארטפון משמש עבור המכשיר לרשתות חברתיות, יוטיוב, וואטסאפ, פייסבוק וכדומה, גישה באינטרנט ומשחקים ממוצעים, הסמארטפון הזה הוא אחד האפשרויות המומלצות ביותר. הוא ב-1000 שקלים שהמכשיר עולה, הוא אחד מהטובים בקטגוריה. אז מה אתם חושבים על המכשיר והסרטון? רשמו לי למטה בתגובות, ואם אהבתם את הסרטון, נשמח ללייק ושתפו את הסרטון, ואל תשכחו כמובן להירשם לערוץ. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.